שלום וברוכים הבאים לבת המצווה של... אבל רגע, מה בכלל מיוחד בבת מצווה? למה זה לא סתם יום הולדת 12? חתן על כלה, יעשיס עלייך אלוקיי, כבשוש חתן על כלה. כבשוש חתן על כלה, יעשיס עלייך, יעשיס עלייך אלוקייך, כבשוש חתן על כלה. יעשיס עלייך, יעשיס עלייך אלוקייך, טוב, עכשיו ברצינות, אתה יכול לצחק תחביב. כן, עסקה, אל תעופי על עצמך, זה עוד לא חתונה. רק בתימן מתחתנים בגיל הזה. חבל שאני לא גר בתימן. התלבנים יש בת מצווה בגיל 13, למה התלבנות יש בגיל 12? כי אנחנו פשוט מתבגרות מהר. כן, אנחנו מאוד בוגרות. המצוות זה הרבה יותר טבעיות לנו. זה באמת ככה, הבנות הכי שוות. הבנים הכי שווים! הבנים הכי שווים! מה אתם יודעות בכלל? בת מצווה זה לא עוד יום הולדת. ביום הזה אני נהיית גדולה לפי התורה. זה אומר שאני אחראית למצוות שלי, לתפילות, לברכות, וגם תסדר את החדר. זה כבר יותר התחום שלך. איפה וואי, אני רוצה תשובות עמוקות. מה זה בת מצווה? אני רוצה להעיז ולשאול. זה דבר ברור מאליו, וכולם חוגגים אותו. אבל מעניין מה הגלה בדרך. בוא נשאל את בינה. בינה, מה זה בת מצווה? בת מצווה היא נערה יהודייה שמגיעה לגיל שתים 10 ומתחייבת בקיום מצוות לפי ההלכה, והכינוי משמש גם לחגיגה שנערכת לרגל האירוע. טוב, נראה לי שנתחיל לברר באמת. שלום, רציתי לשאול מה זה בת מצווה, מה המשמעות של זה בכלל? וואו, איזו שאלה גדולה ומתוקה. קודם כל, עצם השאלה היא מקסימה. בדיוק עכשיו למדנו שהשאלות זה העיקר. וכשיש שאלות גדולות, אז יש גם תשובות גדולות בעזרת השם, ותמיד כל החיים רק תחפשי שאלות גדולות ותשובות גדולות. ובת מצווה בדמיון שלי זה אם כל יום הולדת זה מין כזה חיבוק מהקדוש ברוך הוא של להגיד, וואי, אני רוצה אותך, ורוצה אותך בדיוק ככה, שתאירי לעולם את האור המיוחד שרק את יכולה להאיר. אז בת מצווה זה כבר קומה כללית, את מצטרפת לעם ישראל, מצטרפת להיות אישה בעם ישראל, בדורות הכל כך מיוחדים האלה. מה זה הדורות האלה? שאלה שצריך ללמוד. מה זה להיות אישה בדורות האלה? מה זה להיות דווקא עסקה, שהיא גם אישה והיא גם בדורות האלה? זה ממש ממש ממש, אני מרגישה שאנחנו זוכים לחיות בדורות פשוט מטורפים, עם מורכבויות ועם גודל מטורף, ושזה דורש מאיתנו להיות מאוד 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 גדולים. ובת מצווה זה ממש צומת כזאת, שזהו, ניתנת בך איזו נשמה כללית כזאת, ואיזו יכולת באמת באמת להופיע את האור שהקדוש ברוך הוא בשבילו ברא אותך, והוא פשוט מחכה. אנחנו כולנו מחכים שהשליחות המיוחדת של עסקה תופיע עכשיו בעולם ותאיר עוד קומה בכל מה שקורה כאן מסביבנו. ואני מאחלת לך שבעזרת השם זה ממש יהיה עוד סוג של לידה. בת מצווה שבה זה יותר לידה כללית, אם בלידה הראשונה זה יותר לידה מאוד מאוד פרטית וכל כך משמחת את כל המשפחה, אבל בבת מצווה זה איזושהי קומה כללית ואחריות כללית, אחריות שהיא הכי אישית, היא להופיע את האור שלי,
אבל ללמוד את האור שלי וללמוד מה זה אומר, ומתוכו להופיע את זה הכי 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 לכלל ישראל שכל כך כל כך מחכה לך. מזל טוב יקרה. מה זה בכלל בת מצווה? מה המשמעות של זה? שאלה מצוינת. בת מצווה, קודם כל, כמו בר מצווה, זה כמו ברת מצווה. מישהי שכבר אפשר לצוות אותה. אבל מה המשמעות? המשמעות היא באמת שלאדם יש גוף ויש לו נשמה. עכשיו, כשהוא נולד באמת, בסימן טוב ומזל טוב, הגוף שלו כבר יצא אל הפועל, כי הוא הולך וגדל. הנשמה שלו, כלומר היכולת שלו לבחור באמת בטוב, היא לא יוצאת אל הפועל. לכן הוא גם, אם הוא לא יוצא אל הפועל, גם אפשר לדרוש ממנו. ולכן היא לא חייבת במצוות. מחנכים אותה, יש לה דין חינוך לקרב אותה כדי להרגיל אותה לדבר הזה, אבל היא לא ברת חינוך, כי באמת מה שיצא עכשיו זה רק החומר שלה, וחז"ל אפילו רואים בצורה יותר קיצונית, זה רק היצר הרע שלה. היצר הרע לא כוונה שהוא רע באמת, הכוונה כוחות החיים החומריים שלה כבר פה, הנשמה והדעת שלה הם לא פה. עכשיו זה נראה כאילו כלום, כי זה נראה ילד וזה ביום אחד עובר, אבל באמת החכמים אומרים לנו שעד שאתה לא גדול, אתה לא איש. איש בתורה ובכל מקום זה מישהו שהוא גדול. למה? כי לאדם יש גוף ונשמה, אבל באמת העיקר זה הנשמה. הגוף הוא רק הכנה לזה. אז מה שקורה באמת כשמישהי וכשמישהו מגיעים להיות ברי מצווה, כלומר להיות בעלי היכולת של הציווי שלהם, באמת זה דבר מרגש מאוד. לא רואים אותו בעיניים, אבל החידוש הזה הופך אותו להיות מכלום, כלומר מבלי הדבר שבעבורו הוא נקרא איש, להיות איש ולהיות אישה. וזה הדעת שלה, וזה חז"ל קוראים לזה, זה היצר הטוב. היצר הטוב, כלומר היכולת של האדם באמת להוציא את הנשמה שלו אל הפועל בזה שהוא בוחר בדברים טובים, זה התחיל אך ורק בלילה הזה מגיל 11 וכך וכך ימים עד 12 ויום אחד, במהפך בלילה הזה נולדת הקומה הזאת שהיא זו שמגדירה אותך להיות אישה. אז זהו, מזל טוב, לכן אנחנו כל כך שמחים, לכן פתאום הוא שייך להיות בעלת בר, גדול מצווה ועושה, הוא יכול להיות מצווה, אנחנו כבר יודעים שהוא יכול להוציא את הנשמה שלו אל הפועל. אבל באמת זה באמת מלמד אותנו המון, שבלי זה אנחנו כלום. כל התכלית שלנו זה באמת לבחור בטוב ולהוציא לפועל את הנשמה שלנו. מצווה זה שעושים משהו טוב. כמו שאני חייבת משהו לא לעצמי. מצווה זה כשעושים משהו שהשם מצווה. למדתי מילה בפרקי הלל שמצווה זה לנשום בצוותא. אני נהפכת להיות בצוות של הקדוש ברוך הוא. מעניין מה יקרה בבית המשפט. שקט בבית המשפט, כולם לעבוד! רבותיי, אפשר לשבת. אנו נדון היום האם עסקה זהבה לוי, תעודת זהות 339-094-427, ראויה להמשיך את שרשרת הדורות ולהיכנס לנועם עול מצוות. זה מפריע לי בחורצ'יק. בא כוחה של התובעת, העורכת הדין נונה בונונה בכבוד. מרשית עוין. היא לא מסדרת את החדר, לא עוזרת לי מה לנקות את הבית, ולא תמיד גם... אתה חייב להכיר את עסקו שלה. שקט בבית המשפט! לשבת! אנחנו נזמן את העדים לתת עדות אופי על הנאשמת. בכבוד. חכמה, בכיפית, מספר אחת גם. גיבורה, כבר שנים אוכלת רק ללא גלוטן. אחות גדולה שאפשר לסמוך עליה ותמיד נותנת לי בלימודים. תמיד מספרת לנו סיפורים ועושה הצגות יפות. הכי חמודה העולם,
יש לה לב ענק, רגישות ואמונה. אצילות, שמחה ונשמה של אור. היא שומרת עליי מלא. אחרי ששמענו את העדים, אני מקריא את גזר הדין. בית המשפט, נא לעמוד. ביהדות, איסקוש, בת המצווה היא לא טקס, היא נקודת מעבר. מגיל 12, עסקה זהבה שלנו מקבלת שכר על המצוות, והיא שותפה מלאה במעשים טובים. את שייכת לכלל ישראל וממשיכה לחיות חיים של משמעות, של תורה, של חסד ושל גדילה אמיתית. איסקוש, זכינו בך. שים גדול נס מפניו, אני שייך לעם שעוד יזכה לראות הסוף, אני שייך לעם שלף פלסף כל פילוסוף, אני שייך לעם שהיגיון בו לא תופס, אני שייך לעם שבשבילו נברא נס. אז מה נשתנה העם שלי מכל העמים, מכל העמים, שבכל הימים אלי להם לא רואים ולא שומעים, ולא רואים ולא שומעים, והעם שלה ואני שייך השם הוא אלוקה, והעם שלה ואני שייך השם הוא אלוקה. אני שייך לעם ששרד בכל עידן, אני שייך לעם שלא פיתח אותו מדען, אני שייך לעם שמאמין בחכמים, אני שייך לעם שעם אביו הולך תמים, אני שייך לעם שקרא מילה שם אליי, אני שייך לעם שאף הוא שייך אליי, אני שייך לעם הנבחר ומאחר שאני שייך אליו, אני מודה ואני שר את מה נשתנה העם שלי מכל העמים, מכל העמים. אני מתרגשת להגיע למעמד, מתרגשת שבאתם לחגוג איתי, מבינה שזה דבר גדול ומשמח. תודה להוריי וסביי וסבתותיי שגידלו אותי. מתפעלת להמשיך בשמחה ובעוצמות את השעשוע, לגדול בתורה ובמידות טובות, ולהמשיך לשמח את המשפחה שלי ואת